מיקרופון חסים, אפשר? יש פה, פה זה יצא. שלום טוב לכולם. זכות גדולה היא לנו, יושב היישוב בשומרון כולו, לקבל את הגאון הגדול הרב יצחק ברדה שליטא, שעשה מאמץ והגיע אלינו מאשקלון. התורה מביאה מסכת פסחים, פרק ג' עמוד ב', סיפור על רבי יהודה בבתרה, איך שהוא ניצל והציל את עם ישראל מאותו מין. אומרת התורה שמה, אשריך רבי יהודה בבתרה, אתה נמצא בין צבי ומצוקך פרוסה בירושלים. אשריך עליו, שרב יושב באשקלון ומצדו פרוסה לכל ארץ ישראל, ועכשיו גם על השומרון. אנחנו נמצאים פה הרב מתחת לעם לבד, ברוך השם, קילומטר מהמונו של החלב, קילומטר רבועי, ברוך השם, מקום שאבותינו היו פה. הגמרא מביאה במסכת מועד קטן וזין סיפור על תלמיד חכם אחד שלא הלך לדרך הנכונה, והגמרא אומרת שבאו לרבי יהודה והוא התלבט האם לשמד אותו או לא לשמד אותו, והוא הגיע למסקנה שכתוב כי סמצי כהן ישמעו דעת ותורה יבקשו הביאו כי תורה כי מלאך השם צבאות, אם הרב דובר מלאך השם צבאות יבקשו תורה מפיהו. והגמרא שם אומרת שרבי יהודה שימת אותו, הוא היה גבוה רבה, וחיפשו מישהו שעתיר לו ולא מצאו מישהו שעתיר לו, לא מצאו קו הרב את קוותי. תדעו לכם, יש תלמידי חמים היום נותנים תארים להרבה רבנים, אשרינו שאנחנו זוכים לגבוה רבה את קוותי כמו הרב שבא אלינו, שאומר מה שהוא שומע, שתורתו תורת אמת, והוא לא נושא פנים לאף אחד למה שמעניין את הרב, רק התורה ורק האמת. ראש לרב למקום הזה, לשבי שומרון, מחזק את תורת ארץ ישראל ומחזק את המתיישבים. אנחנו מברכים את הרב, שהרב יצליח כל מעשי אדם, ולא סייעתא דשמיא בכל אשר יפנה, אורך ימים ושנות חיים הוסיפו לך, בעזרת השם בבריאות יתנה. אני מברך בך מפי העליון. בפרקי אבות נאמר, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ליהושע לזקנים וזקנים לנביאים, רביעים מסרו על אנשי כנסת גדולו. כמובן שהמשנה הזאת כל בר ברב לאחד יומה יודע אותה, אבל השאלה אם הוא מבין אותה. המשנה אומרת, משה קיבל תורה מסיני, קיבל כוונה קבלה ביד, קיבל ביד שלו. מה הוא עשה? מסרה ליהושע, מסר אותה כמו שהיא, כך, מסר אותה ביד. ויהושע לזקנים, לא כתוב מסרה. אז מה היה? אז מה הוא עשה? מה זה יהושע לזקנים? זקנים לנביאים. פתאום, ונביאים מסרו על אנשי כנסת גדולה. מה קרה? חזרנו חזרה למשה היינו בהתחלה. מה היה בהתחלה? משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע. הייתה מסירה. אז יהושע קיבל תורה שלמה. רבותינו מסבירים כך. בימי אבלו של משה רבנו, נשתכחו 3,000 מלאכות. שיש שכחה, יש צער.
הגמרא מספרת שישוע בא לקדוש ברוך הוא, הוא לא שואל מה אני אעשה, מה אני אעשה, שאל דברים מדומים, לא בשמיים היא, אמר לו צא בתורדן במלחמה. עכשיו זמן של מלחמה, 31 מלאכים, אחר כך רע משה. ככה הפשט של הדברים. כשהייתי ילד לא קיבלתי את הפשט הזה. אמרתי לחכם יוסף על אבא שלו, מורה שלי. אמרתי לו, בפי ההמשך של הגמרא, לא, זה לא יכול להיות. אמר לי למה? אמרתי לו, מה יש בהמשך? ואף על פי כן, החזרה לנותני אבן כנז בפלפולו. מכניס פלפול למלחמה. על כוחך, שמלחמה שאמר אותה למעלה, לא מלחמה רגילה, מלחמתה של תורה. עד עוד הכתיב בילן יהושע בלילה ההוא, בילן, ישב ללמוד איתם. ואז מי שהצליח להחזיר אותה את כל ההלכות שחסרו, היה בני אבן כנז. נמצא שההלכות נשתכחו בימי יהושע בן נון. אז יהושע לא יכל למסור אותה, הייתה חסרה. וכשיש חיסרון באות אחת מהתורה, אי אפשר לומר על זה מסירה. ישועה לזקנים, זקנים לנביאים, אבל הנביאים מסרו על אנשי כנסת גדולה. הגמרא שואלת איך ייתכן? הרי מן צפח צופים אמרו. גמרא במגילה אומרת, הנביאים החזירו את המם סופית, נון סופית, מן צפח. הגמרא שואלת, איך מכאן שאין נביא רשאי לחדש דבר מעטה, איך ייתכן? אסור להוסיף על התורה. גמרא עונה, שכחו, חזרו ויסידו. זה היה, רק שכחו את זה. חזרו הנביאים ברוח הקודש, החזירו בחזרה. אז אפשר לסמוך על הנביאים שמחזירים דברים ברוח הקודש. לא כמו שהיום אומרים, אריה זה אריה ברוח הקודש. טענות שוב ומדוחים, אחר מחילה. הנכון הוא שיכולים להחזיר שרחום חזרו ויסידו, והעובדה שהמשנה אומרת, בתורה שבעל פה, רבי יהודה הנשיא אומר, ונביאים מסרוה. אם אפשר לומר על הנביאים שהם מסרו אותה, זאת אומרת שזה המסירה הייתה נכונה והכל תורת אמת נתן להם. זאת אומרת, זה דברי אמת. ולכן מסרו על אנשי כנסת הגדולה. אנשי כנסת הגדולה, אנחנו לא רחוקים מהם. היום לא רחוקים מהם. 2000 שנה ומשהו. בסדר, כל כך נורא. אז אנשי כנסת הגדולה, מובאים בפרקי אבות כולם, בשמותם עלי אדמות, ואחר כך יש לנו את הזוגות, הנביאים האחרונים, אנשי כנסת הגדולה, יש לנו את הזוגות והתנאים, ולאט לאט הגענו לתלמוד, התלמוד יש לנו לפנינו שלם, יש לנו הגאונים, רבנן סבוראי שדייקו את התלמוד עד הדוחה של נשמה, עשרו הנקייה, סולת נקייה, ואז הגיעו הגאונים שהם תורתם הוא הדבר, כמו שאומר רב שירא גאון, דברי הגאונים הוא הדבר אשר ציווה השם אל משה. אז ברוך השם עדיין יש לנו תורת משה. לאן אני חותר? ירושלמי אומר, אם אתה יכול לשלשל את השמועה עד משה רבנו, שלשליה. עד משה רבנו, איך אפשר? יש לנו איזה משנה ממשה רבנו, יש איזה משנה אחת כל יום שאנחנו אומרים אותה ונאכלים לפני מן הקלעים, כל בוקר שאומרים בקורבנות ונאכלים לפני מן הקלעים, במקדש לא היה קלעים, זה היה בזמן המשכן, המשנה הזאת הייתה נשנית בזמן משה רבנו במדבר, המשנה הזאת, איזה יום מקומה של זבחים, הילדים מתפללים בבוקר, מדלגים, מה אתם מדלגים, על דברי משה רבנו אפשר לדלג? זה משנה, אלו משניות שערוכות, אמנם הפוסקים כתבו שזה יהיה משניות שאין בהם מחלוקת, זה רק אולי להסביר, לסבר את האוזן, אבל
אני חושב שהמשנות האלה כולם היו שניים בזמן משה רבנו. והראיה לפני מן הקלעים. קלעים לא היו במקדש. טוב. על כל פנים, זו העניין שלנו. אצלנו למדים שדברי הגאונים זה הלכה משה מסיני. הראשון שהבהיר לנו את כל המסלול של תורתנו הקדושה מאז שהיא מתגלגלת אלינו עד היום, היה הגדול, הנשר הגדול שזה היה הרמב״ם, שהוא יחיד מכל חכמי העולם כולו, שכתבו עליו בכללי הגמרא, מדקדקים בדברי הרמב״ם כמו שמדקדקים בלשון הגמרא. איך ייתכן? כן. חכמי דורו היו אומרים, משה עד משה לא קם כמשה. זה דבר לא נתפס. איך ייתכן? ממשה עד משה לא קם כמשה? מה, שרבנו לא יותר ממנו? אהרון הכהן לא יותר ממנו? פנחס, אליהו, דוד המלך, שמואל הנביא, דוד, מה? כולם חכמים גדולים, מה? ומשה על משה לא קם כמשה. וזה אמרו חכמי דורו. והם לא נפגעו, אתה פוגע בראשונים, אתה לא פוגע בראשונים. עד לפני 100 שנה היו כולם קיבלו דברים האלה כאביתן. לפני 100 שנה, הרב הראשי, הרב הרצוג, הרב השלום, אמר, אולי אסור לומר דבר כזה, כי זה פוגע בראשונים. המורה שלי, חכמי ועקין, הרב הראשי של טבריה, היה אומר, חר מחילה, כנראה שהוא לא שם לב מה מתכוון הפתגם שאומר ממשה עד משה לא קם כמשה. ממשה רבנו, חושב שזה עכשיו. לא עכשיו. לא מדבר על הרבנים שלפני 1,000 שנה. על אלפי שנים, ממשה רבנו ממש, פשוטו כמשמעו. אם אתה לא מבין, אז תבין. ככה, פשוטו כמשמעו. הרמב"ן עליו השלום, הרב משה בר נחמן, הוא כותב כל כך מעלתו של הרמב"ם הייתה גדולה בעיני כל, שכשהיום קדיש אומרים בחייכון וביומיכון, בחייכון בית ישראל, בעגלן ומה קריב, בקדיש, הכניסו שם בחייכון וביומיכון, וחייה דמרנה ורבנה בנו משה בר מימון. מה אתה מכניס את זה בתפילה? נהיה, והוא חי, ואתה אומר עליו קדיש שהוא חי, מה זה, הוא חי ידע מרנה ורבנה, תבינו עד איפה הייתה ההשפעה של הרמב״ם על כל העם באופן יוצא דופן. מהר"י ברב, רבו של מרן בית יוסף, כותב, לא הבנתי מה החרדה שחרדת עלינו, שאמרת לי שביאור הגמרא הולך, הרמב״ן יש לו ביאור אחר. והרי הרמב״ם אומר אחרת, אז מה? אז הרמב״ם אמר ככה, אנחנו חיים לנו, קיבלנו את הרמב״ם, אנחנו עושים כמו הרמב״ם. הספק הזה שנרתעו בו חכמי הראשונים והאחרונים, ממשה עד משה וקם כמשה, עשה להם קצת, אבל אני אחזור חזרה אחורה קצת צעד אחד, לאותו ירושלמי שאמר, אם אתה יכול לשלשל את השמועה ממשה רבנו עד משה רבנו, שלשליה, זאת אומרת שיש בזה משהו, זה לא סתם. ויש עוד ירושלמי אחר שאומר, כל תורה שאין לה בית אב, אין לה תורה. כמו שראינו במשנה, משנה בית שמאי ובפני בית הלל, אינה משנה. מה זה אינה משנה? זה משנה, אינה משנה. רבותינו קיבלו ככה, זאת אומרת, תורה שאין לה בית אב, אין התורה. כשיש הכרעה הלכה כדברי המכריע, אם הוכרעה הלכה כבית הלל, אז אין המשנה. פשוטו כמשמעו. לכן הרמב״ם, דברי הרמב״ם הם כל כך חזקים, והדבר המפליא ביותר שקיבלתי ממורי ורבי, הפלא הגדול שיש, הרמב״ם כותב, שרבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, חיבר 61 מסכתות במשניות.
אומנם זה היה 61, פסח ראשון, פסח שני, היום זה מסכת אחת, אז 60, ולכן גאון גמטר 60, שהוא בקיא ב-60 מסכתות, כן. אבל הרמב״ם כותב שבאמת, נכון שרב אשה חיבר על המשניות את הגמרא, התורה שבעל פה, את ההלכה שיוצאת מהמשניות, הרי המשנה אומרת, רבי יוסי אומר, רבי יהודה אומר, רבי זה אומר, רבי זה, כמו מי ההלכה בסוף? אז הגמרא, התורה שבעל פה, שזה עדיין נשאר בעל פה. בא רב אשה וחיבר על המשניות של רבנו הקדוש, על השישים וחמש מסכתות, את כל הגמרות. אומר הרמב״ם, דבר פלא, שהרבה חכמים לא הכירו אותו. אפילו גדולי העולם, אני אומר לנו כזה, איפה כזה עושה את זה? בבקשה תשתח, מראה לו את זה. אני לא מאמין, פעם ראשונה שאני רואה את זה. איך ייתכן? מה אתה למד? פקרת ההקדמה של הרמב״ם? מה אומר הרמב״ם? ומה שנשאר לנו מרב אשה, מהמסכתות של התלמוד, 36 מסכתות. תשימו לב, חסר לנו עוד 25 או 24 מסכתות שאין לנו אותם. אז איזה מסרה לי ראשון, הנביאים מסרו לאנשי כנסת הגדולה. אז עדיין אנחנו חסרים, לא? ככה יוצא, ככה זה נראה. אבל עשרה חיבר 61 מסכתות. מ-61 ל-36 זה חסר. אבל ככה אומר הרמב״ם, אבל נכון לדעת את כל התלמוד כולו זה לא דבר קל, דבר שהוא בלתי אפשרי שכל אחד יכול, איש אחד יכול לדעת את כולם, אבל מה? מנבחי הסוגיות של התלמוד בכולו, הוא יכול להגיע לכל החסרונות האלה. המסכתות החסרות האלה, הוא מגיע אליהם מהנבחי הסוגיות שנמצאים מסביב, מכל המסכתות. מהתוספתא, מהספרים, מהספרה, מכל רבותינו. אתה קורא את זה ואתה אומר, מה? ועוד, שיש בידי 5 סדרים של ירושלמי. בימינו ירושלמי זה 4 סדרים כמו יש. אחי, ארבעה אחי שהיה להם הרבה. אבל יש לו 5 סדרים. כמה חסרים לו? לא 25, חסרים לו כבר, אולי 15-20. לא נתפלא לראות, כמו שיש לנו היום ירושלמי, הלכות ירושלמי של הרמב״ם כתב יד, שתפיסו את זה, הרב כשר יתפיס את זה. לא פלא שנמצא עוד מעט, אם ימצאו כתב יד של הרמב״ם, אתה תראה, אתה מסכת את החסרות, שלמות. אבל אתה רואה, אז מה תגיד? טוב, אולי הרמב״ם, כשבא לפסוק את ההלכות, בהלכות שכל המסכתות שחסר בהן, שם הוא לא יכריע. אבל אנחנו רואים, כל המסכתות החסרות האלה, יש בהם במשנה, רבי יהודה אומר, רבי יוסי אומר, רבי פלוני, רבי פלוני, והרמב״ם פוסק כמו רבי פלוני, שהוא החליט שזה ההלכה, ואין את הגמרא לפנינו. אז איך אנחנו נבדוק את הרמב״ם, מה המקור שלו? לא יודע. אז אם יש לו את ההלכה, מה הוא יעלה על הדעת שעשה את זה מהבטן שלו? או מזוות הכרס? הרמב״ם כשהוא אומר יראה לי, אז הוא אומר יראה לי. ואחד פעם שהוא חוזר ויראה לי, יראה לי. אבל בכל המקומות שהוא פוסק, אז הוא פוסק אותם על פי מקור. לפני 300 שנה, היו קרוב ל-280 ממשהו קושיות על הרמב״ם, אין לזה מקור, אין לזה מקור, אין לזה מקור. כמו דוגמאות, זה אין סוף. אתה לא יודע מה מתרחש. הרמב״ם, במשך הדורות, היו גדולי ישראל שמצאו את המקורות של הרמב״ם בקלות. אם זה הרב כשר, על אבא שלו, באדם הענק שבענקים, שיש לו תורה שלמה, פשוטו כמשמעו. רק לא זכינו שהוא הסלים את הדברים, הגיע לפנחס ושם אומרים, לא, בכל פנים, הוא גם כן טוב. אבל במשך 300 שנה האחרונים האלה, אנחנו רואים שכל הקושות שהיו עליו, וכל חסר מקורות, הכל המקורות נמצאים.
לאחרונה הוציאו מחילתה של רשב"י. מה זה מחילתה של רשב"י? מחילתה, כן. שם אתה רואה הלכות, דרשות, כמו שם, ראינו רגילים לדרוש בגמרות. שם אתה רואה הרבה מקורות שחסרים לנו במקור להרמב״ם, והם נמצאים במחילתה של רשב"י. במחילתה של רבי ישמעאל, גם כן, חסרים לנו מקורות, כשאנחנו רואים את המקור. היה לדבר נפלא לפני כמה שנים, אני זוכר שהיה חכם אחד בטבריה, אני יליד טבריה. אז חכם מאיר אמר לו, אחרי מנחה תוריד את התפילין. הוא לא שמע בקולו. מה, באתי אליו, אמרתי לו, חכם, חכם, אמרתי לו, תוריד את התפילין, עכשיו שקיעה, שקעה השמש. הוא אומר לו, לא היה הזמן תפילין. אמרתי לו, חכם, הוא אמר ככה וככה. הוא אומר לו, לא, זה לא זמן תפילין. בהלכה כתוב שכן. אבל בהלכה כתוב, הלכה ואין מורים, כן. אז מה אתה עושה? לא, יש קושיות על הרמב״ם. מה קושיות? מה שכתוב, ושמרת את החוקה הזאת למועדה מימים ימימה, מדובר על פסח ועל... לא, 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 לא על התפילין. תגיד לו שהוא טועה. לא. כשבאתי אליו, אמרתי חכם, איך הוא טועה? הגמרא אומרת ככה. כלומר, התוספות אומרים שהעיקר ושמרת את החוקה הזאת למועדה, חוקה זה פסחים. זה לא חוקה של תפילין. אבל הרמב״ם אומר שזה חוקה של תפילין. לדעת הרמב״ם, שמרת את החוקה הזאת למועדה זה התפילין. מה המקום שלו? הפלא הגדול, אנחנו יודעים, כל התלמוד שלנו, כל התורה כולה היום, כולה לבד רבי עקיבא. רבי עקיבא במחילתא אומר, את המילים האלה, אומר, חוקה זה פסחים ולא תפילין. רבי אליעזר אומר תפילין. הוא אמר לי, תחפש במחילתא, יש שם מקור. הסתכלתי, פתחתי את המחילתא של רבי ישמעאל, אני רואה שם הגרסה הפוכה. רבי אליעזר אומר פסחים, ורבי עקיבא אומר תפילין. הרמב״ם הייתה לו גרסה במחילתא, רבי עקיבא אומר תפילין, לכן פסק כמו רבי עקיבא. אז תבינו, הרמב״ם כשאמר מילה, יש לזה מקור עד סוף, אין שום ספק בדברי הרמב״ם. כתוב במהלכה, אדם צריך להוכיח את עמיתך, לא תסע עליו החץ. אנחנו יודעים, הוכיח תוכיח כזה פעמיים, אפילו 100 פעמים, בסדר. הרמב״ם פוסק, וזאת הוכחת עד שיקינו. איפה המקור? אף אחד לא נושא לזה מקור. בעוד האחרונים, הרב יהודה בן מימון אומר, המקור של הרמב״ם מהזוהר, עדי מחנה. אני מצאתי לא בזוהר, במחילתא של רשב"י, יש לו מחילתא הזוהר, הסודו של התורה, ויש לו גם מחילתא שהיא פשט. שם במחילתא הוא מפורש. הוכיח תוכיח עד שיקינו. מה שכתוב בזוהר עדי מחנה, הוא כתב אותו בעברית עד שיקינו. נמצא שהמקורות לרמב״ם לא חסרים. פלאי פלאות. אתם רק צריכים להבין, אז אני במשך עשרות השנים אני שומע מחכמים את הדברים האלה. אני עומד המום, באיזה מערכה נכנסנו. אבל צריך להבין מאיפה הרמב״ם, מאיפה הרמב״ם. אבל איך הרמב״ם פסק, אין לו, חסרים לו 25 מסכתות, איך הוא פוסק? אז אני מתבונן, חזרתי על הרמב״ם פעמיים, בשביל למצוא מקור, להבין את התורה שלו. כשאני מגיע לפרק ט"ו מלכות טוען ונטען, אומר שמה, ישנה הלכה שאדם יכול להלוות ולשלם בעדים, לא צריך שטר. איך ייתכן? כל דבר צריך שטר? לא. אפשר בעדים. קשני עדים, הרי דה נתתי לו 1,000 שקל,
ראית שילמתי לנשק, ראית, כן, זהו. אם אחר זמן התבע אותו התובע, איפה היה פה אלף שקל שלי, הביא את העדים, הנה, נכון, שילמתי נכון. הגמרא אומרת, אם בא לשאול איפה העדים ולא מצא אותם, אמרו לו, הלכו למדינת הים, לא נאמן. בגמרא שלנו כך כתוב. הרמב"ם כותב, יש בגמרא שלנו ככה. לא נאמן. ואני חקרתי אחרי כתבי יד ישנים, בספרים ישנים, כולם כתוב בהם נאמן. והגיע לידי כתב יד, זה קרוב ל-500 שנה. הרמב"ם כמעט 900 שנה היום. 500 שנה אחורה, זה בדיוק זמן של רבנן סבראי. הגיע לידו כתב יד של תלמוד כמה סטים, ושם הנוסחה, בשתי נוסחאות, כתוב בהם נאמן. זאת אומרת, התיקון של נאמן או לא נאמן, כבר יש לו בשתי עדים, וגם כן כתב יד שנכתב ברבנן סבראי. זאת אומרת, אתה מבין שהרמב״ם, גם אם לא היה לו התלמוד שלנו, כמו שהוא במתכונת שלנו, הוא ראה גם את התלמוד שלו, של רבנן סבראי. ואותם סטים, שני סטים שהוא ראה אותם שכתוב בהם נאמן. מנה, אולי גם ראה את המסכתות החסרות לנו. אני לא יודע על מה הוא התכוון, מה שנשאל לנו הכוונה. גם לרבנן סבראי, הוא לא יכול לדבר על הדור שלפניו, הוא מדבר על הדור שלו. אז כנראה, יכול להיות שכן הגיעו לידו, בסופו של דבר, אחרי ההקדמה הזאת, הגיעו לידו, כמו שכותב בספר היד החזקה, הגיעו לידי במצרים, כתבי יד, שקרוב ל-500 שנה, ושם כתוב נאמן. חוץ מהכוחות האלה שהוכיח הרמב״ם שככה הלכה, הרמב״ם היה בעל סברה חזקה מאוד, אין דוגמתו בעולם. הוא מסיים, בדברי דעת הם, יעלה על הדעת שאתה תלווה בעדים ותסגור אותם בבית הסוהר, כל פעם שאתה צריך אותם שיעידו לך שאתה שילמת, יעלה על הדעת, ואם ימותו עוד עשו בהם, ואם אל תמותו. הוא מאמת את ההלכה גם, לא רק בפשט של הדברים וההוכחות של כתבי יד וכל זה וזה, גם סברת הדעת, לא יכול להיות שיהיה דין שיגיד לא נאמן, איך לא נאמן? אם ההלכה היא שאפשר ללוות ולפרוע בעדים, אז חייב להיות שאם הלכו למדינת הים, נאמן. זה היה נר גדול בשבילי, לראות שיכול להיות שיש סיכוי שהיה לו מהתלמוד של רבנן סבראי. ולא פלא, כי אני מצאתי גם כן בכמה מקומות, קרוב ל-15 מקומות, שהוא חולק על הגאונים, חולק על הגאונים. הגאונים זה דבר אלוקים חיים. לא. מה שכתוב בתלמוד זה מה שצריך. מה שהגאונים אמרו, אנחנו לא צריכים לשמוע עליהם. איך ייתכן, הוא אומר, זה דברי הגאונים, הם הלכה משה מסיני. הוא הדבר אשר ציווה השם את משה. אמרו, חלק עליהם, ואיך זה? גם על רבנן סבראי הוא חולק. ישנו היום כמה דברים של רבנן סבראי והוא חולק. איך הוא חולק? בגלל שהגיעו לידו כתב יד של רבנן סבראי המדויקים ביותר. זה כוח אדיר, לא שמענו אותו בשום מקום, בשום דור, בשום עולם. החמיר על המשום היה אומר לי, תתבונן, האיש הזה בעל שכל שהוא לא היה תדעו אותו מאז קום העולם. השכל שלו היה משהו מיוחד ממנו. הנשמה שלו ביחד עם עמל תורה שלו, הביאה אותו לזה. שאלתי אותו, מה המקור לדבר הזה? אמר לי, יש במדרש
הבאתי את זה איתי שאני אקרא לכם ממנו כדי שתבינו את זה. איך ייתכן שהוא הרמב״ם יזכה עד כדי כך? חכם מאיר מעקנין, הרב הראשי של טבריה, היה תלמיד של רבי יוסף דוד אבולעפיה, הנכד השני של רבי חיים אבולעפיה, עץ חיים אבולעפיה הזקן. הוא למד אצל רבי אברהם אבו חצירה, הבן של רבי יעקב אבו חצירה, למד אצל רבי דוד אבו, למד אצל רבי אליהו חיים אבולעפיה, אח של הגאון רבי יוסף שמואל אבולעפיה, הבן של רבי חיים אבולעפיה, וגם אצל רבי דוד ריינה, אחד מהמקובלים של בית אל שהיו לפני 250 שנה. אמר לו רשאי, אמר לי כמה כללים בשמו, אף לא ופלא. אני אקראתי לכם בדרך. טוב. לא יודע איך טענה ממני פתאום. אני לא מוצא את זה עכשיו, טוב. כשאני אמצא את זה אני אגיד לכם. טוב. על כל פנים, העניין הזה שפוסקים כמו הרמב״ם זה דבר שהוא לא חדש. כל הראשונים אמרו, קיבלנו את הרמב״ם, כהלכה משה מסיני. אם זה מערית שאמר בארץ ישראל ובתימן ובחום צובה ובכל המקומות האלה, קיבלו הוראות הרמב״ם כהלכה למשה מסיני. וזה דברים ידועים, עוד גם הראשונים כתבו את הדבר הזה. המאירי כותב, אמר שם, חי נפשי, הוא צריך להישבע בשביל שחי נפשי, ששום סוגיה בגמרא, אני לא גומר אותה, לא יכול לסוף את ההלכה בלי שאני אראה את דברי הרמב״ם. אפלה ואפלה. כשהגיע המאירי, העניין של התפילין, שהם עפצים בלי עפצים, מה שיש היום לצערנו הרב, שאנחנו עוד לא זוכים להניח תפילין כמו שצריך, כי אין לנו את הקלפים שמעובדים בעפצים. אז הוא אומר, פלא פלאות, איך ייתכן? תפילין של רבי מתם פסולים לרמב״ם, תפילין של הרמב״ם פסולים לרבי מתם. השם הטוב יכפר בעד, עד כדי כך. השם הטוב יכפר בעד. תראו, תבינו איפה, באיזה ירד שמיים מדבר המאירי. תבינו איזה... מצד אחד, הרמב״ם, דברים שלו, דברים, הוכחות, נוכחות, אבל אנחנו נהגנו כמו רבי מתם, מה לעשות? הוא נמצא במצוקה. אבל אתה רואה, וכמה שידעו, כמה שהכירו את הרמב״ם, חכמיר היה אומר לי, עדיין לא הכירו אותו אפילו שמץ ממנו. אני כתבתי, לא הכירו את הרמב״ם אפילו כמנו פימחת. הוא אומר, תביא את הדף. מחק את המילים האלה, כתב, שמץ ממנו, אפילו קצת טיפה לא הכירו אותו. מי שלא ידע את כל הדברים האלה, מה ששמעתם היום, וחשב לריאה, הרי הרב עד, זקן ממנו, אמר, אני לא מוכן לקבל דבריו, אם היה גדול ממני, טוב, עכשיו כשאני גדול ממנו, למה שאני מוכן לקבל דבריו? מרן, הכסף משנה, ענה לו, אמר, נכון, זה נכון, אבל לדעת את הסברה של הרמב״ם, זה לא דבר, זה לא מתזוטרתי, זה דבר גדול. אבל בכל זאת, מהגדולים ועד הקטנים, כולם חלקו על הרמב״ם, שכל אחד היה לו פתחון פה. והסיבה שהיה להם פתחון פה, לא בגלל הסעד החזק עליו. זה אולי של החכמים, של הרב עבד או כיוצא בהם. אבל
למה המון העם ככה, חזרו את הרמב״ם, אולי המורה נבוכים שהוא, שיש בו פילוסופיה, ואז אומרים, הגר"א אומר שהפילוסופיה הייתה תו, דברים שאי אפשר לעקד בשכל האנושי שזה נכון. בסך הכל הרמב״ם חיבר את הספר למורה הנבוכים, מי שנבוך תקרא בספר. אתה לא נבוך, אז מה, שב שקט, אל תקרא, אל תלמד, אף אחד לא לוקח ללמוד שם. אבל לא חשוב, הדור שבא שאחריו כבר למדו מהרשב"א והלאה, או מתי כבר הבינו שדברי הרמב״ם הם נכונים והם אין שום בעיה. אבל זה היה פתחון פה שחלקו עליו. אבל להכיר את הרמב״ם בעוצמה שלו, בעוצמות שלו, זה דבר אף לרפל. כמו דוגמאות שהבאתי לכם, זה רק טיפה מן הים. יש בספרים, ביצחק הרנין תצלו הרבה הרבה דברים. אף לא יופן את דברים נוראים. המקורות של הרמב״ם, אתה מביא אותם, כמו כאילו שורק להם והם באים. איזה כוח מיוחד. כאילו, טבול בתורה, טבול. והוא יוצא ו... בואו. זה ככה, פשוט כמו שמוע. כוח מיוחד שהיה לרמב״ם זה אדיר. מעולם לא היה לו ספק. פעם אחת כותב, אני צריך הדבר, צריך הכריע, בלכות סנהדרין. לחלוק על הגאונים כמו מים, למעלה מ-100 פעמים. בפירוש המשניות הוא כותב, קרוב ל-30 פעם אני חלק על הגאונים. בתשובה, קרוב ל-80 פעם. הרב יהודה ממיון אמר, מצא 100 פעמים. הרב כשר מצא 100 פעמים, כן. ממש. זה משהו פלא פלאות, אבל עומדה. הראשונים, כשהתייחסו לרמב״ם, היחס שלהם היה יחס מיוחד ממנו. אתה רואה עד דורו של מרן, במשך 400 שנה, קיבלנו את הרמב״ם ללא שום ספק. הגיע מרן, מרן לא הכיר את הרמב״ם כל כך, אבל עטרת תפארת הפוסקים, אבל לא הכיר אותו ממש כמו שהכיר אותו בסוף ימיו. והעובדה שבכמה הלכות הוא פוסק על פי הרוב, בבית יוסף, בהקדמה, בסימן ג' בבית יוסף, הוא מביא, כיוון שהראש והריב והראש חולקים על הרמב״ם, אבל הוא טועה לגבי הרמב״ם, ולכן אחר כמו הריב והראש. אבל הוא בעצמו מרן, הלך על פי הרוב. אבל אם קיבלנו הוראות הרמב״ם, ואם משה על משה לא קם כמשה, אז הוא, כמו משה רבנו דן יחידי, גם הוא דן יחידי. אז איך זה? זה פלא. עד כוחך שלא הכירו אותו ממש לגמרי. ומצאנו לזה מקור. מרן בעצמו כותב באבקת רוחל, בתשובות שכתב אותם בסוף ימיו, בתשובה אחת שכתב אותה בשנה האחרונה שלו, בסימן קמ"ם, אומר, אנחנו עושים כמו הרמב״ם, אפילו כנגד הרבים. זו פעם ראשונה בהיסטוריה שאתה רואה את זה בתוך דברי מרן. אומנם גם לפני כן בסימן ל"ב, אתה רואה שאומר, קיבלנו את הרמב״ם, זהו זה. זה לא שום, לא יכול להיות שקיבלנו את הרמב״ם במקום שלא חולקים עליו. בוודאי שבמקום שחולקים עליו. ודאי שגם כשחולקים עליו, אם יש דעת הרמב״ם, הוא הפסיקה כמו הרמב״ם. בסימן קמ"ם הוא כותב את זה מפורש. והתשובה הזאת, חתום עליה מרן והרדב"ז. מה הכניס את הרדב"ז בו? הרדב"ז עלה למצרים בגיל 105, נפטר בגיל 116. ואתה רואה חתימה של הרדב"ז בתשובה הזאת. באבקת רוחל סימן קמ"ם, אתה רואה, יוסף קארו, דוד בן זמרה. והתשובה הזאת, מרן שלח אותה להרדב"ז שידפיס אותה בספר שלו במצרים ובירושלים. והרדב"ז שלח את התשובה הזאת, שידפיס אותה כמו שהיא, בתשובת משפטי שמואל קלעי, אחד מאבות בתי הדין של ירושלים. שלוש מקומות, בצפת, במצרים וגם בירושלים. פרסמו את התשובה הזאת כמו שהיא. וכתוב שמה, שקיבלנו הוראת הרמב״ם
אפילו כנגד הרבים. כך קיבלו. זה ככה את הקבלה. כמו שקיבלנו את דעתה של הרמב״ם, זה או זה. זאת אומרת שמרן חזר בו מהכלל של חרי רבים להטות. כנראה שבסוף הרמב״ם הכיר אותו. והאמת שזה לא פלא, כי הרמב״ם זה חידה של הדורות. זה פלא פלאו, זה הפלא הגדול של, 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 של הדורות. איך ידכן דבר כזה? אני לא מדבר על הסיפורים שמספרים עליו, אנחנו מדברים על, על תורה. בתורה זה, התורה מעידה עליו, זה צריך הרבה. יש לנו לפני 400 שנה שמרן כתב פסק את ההלכות והוא פוסק הלכות ועכשיו גם שולחן ערוך אחרי בית יוסף מיד אחרי זה אתה רואה שיש לך בית יוסף עשה לזה בדק הבית כמה תיקונים אין לנו את הכל, הכל נשאר בכתב יד אבל בדק הבית הוא בא לתקן אחריו יש לו גם כסף משנה על הרמב״ם ובבדק הבית אתה רואה שם שהוא אומר שקיבל הוראות הרמב״ם בכל מכל כל אבל בדורות האחרונים הוקשו להם דבריו היה קשה להם להבין את הדברים שלו כי הוא לא מביא מקור והוא לא מביא ואין לנו מקור שלו להבין את דבריו בהקדמת הכסף משנה מרן כותב אותו, אותם מילים אבל בשפה אחרת תורה ציווה לנו משה פסקול דברי הרמב״ם לאחר משה מסיני תורה ציווה לנו משה דבר שני דברים שלא ברורים ואם כי בדורות האחרונים לא ירדו לסוף דעתו זה בגלל שהם לא הבינו את דבריו הבהירים והנכונים לא הוקשו להם דבריו זה לא בעיה שלהם שקשה להם הם לא הבינו את הדברים שלו הנפלאים זאת אומרת שמרן סומך על הרמב״ם הם לא הבינו אבל הרמב״ם הוא דברים שלו דברים נכונים אז מהכסף משנה חזר בו מה שכתב בבדק הבית של, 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 של הבית יוסף אפילו שהכללים מראים לנו שמי שלומד בכסף משנה לומד בבית יוסף רואה שפה, פה ושם הוא מביא הספרים האלה נכתבו ביחד התחיל לכתוב את הכסף משנה על הרמב״ם הפסיק, עצר הלך לבית יוסף חבר את הבית יוסף, גמר בית יוסף עשה בדק הבית וחזר עכשיו פעם לכסף משנה ככה זה היה אבל כשהוא עשה בדק הבית ואמר שדברי הרמב״ם היו הוקשו לחכמים כי לא ירדו לסוף דעתו פה הוא אומר, מרכז משנה אומר הדורות ארבעים לא הבינו דבר, לא הבינו דבריו לא הוקשו להם דבריו לא הבינו דבריו שדבריו הם מפליאים ונכונים וישרים מוצא דעת הוא מקבל אותם בצורה לא כמו שפעם שאמר משה קשה ואז ממילא הרי לא נפסק הלכה כמו רבי מאיר למה משום שלא ירדו לסוף דעתו רבי מאיר כאן נקרא רבי נהוראי היה מנהיר עיני חכמים אז אם כן למה לא נפסק הלכה כמו רבי מאיר בפני שלא ירדו לסוף דעתו אז בדק הבית לא ירדו לסוף דעתו אבל בקשר משנה הוא כותב שדברים שלא נכונים אז אתה רואה שגם מרן בעצמו מודה שהרמב״ם הוא דברים שלו יותר נכונים מאשר יתר הראשונים. נמצא שמרן בעצמו אתה רואה אותו שבסוף ימיו חזר בו. טוב, לפני 400 שנה, לפני 300 שנה היה כנסת גדולה, הוא כותב גם כן, שאם יש מחלוקת בין מרן לבין הרמב״ם, עושים כמו מרן. הכנסת הגדולה אומר לו, אנחנו עושים כמו הרמב״ם, כי זה עיקר. מה שקיבלנו, קיבלנו הוראות הרמב״ם, קיבלנו הוראות הרמב״ם. מרי פרשי, לפני 270 שנה בערך, היה אחרי הכנסת הגדולה קצת, כותב, קבלת הרמב״ם הולכה משה מסיני, חזק את הקבלה שלו. באו חכמים שבאו אחרי מרן, וקיבלו דברי הרמב״ם, מרן, ככה שהפסיקו כמותו,
מפני שהוא היה בתפר של הראשונים. כוונה, סוף הראשונים, תחילת האחרונים. כמה שמרן היה בסוף הראשונים, אז הוא נחשב לראשון, והכרעתו מכרעת. אז קיבלנו הוראות מרן, פירושו קיבלנו הכרעות מרן. אז אם יש מחלוקת בין הראשונים, מרן מכריע. אנחנו קיבלנו הוראות הכרעות מרן, ודאי. אבל אם מרן היה רואה ראשון שהכריע לו ככה, הוא בטל דעתו. אז אחד ההוכחות שחמיר היה אומר לי, קיבלנו הוראות מרן, לא קורא לחמושי מסיני. הרמב״ם קיבלנו הוראות חמושי מסיני. לא שמענו מהעולם שהרמב״ם אילו ראה דברי הגאון היה חוזר בו. ההפך, הוא חולק על הגאונים. אז מה? אין, הלכה משה מסיני זה לא חוזרים. תפילין מרובעות, הלכה משה מסיני. תמצא אלף כתבי יד, שכתוב בהם שתפילין יהיו משולשים או עגולים, אף אחד לא ישמע לך. הלכה משה מסיני לא חוזרים בו. אז הרמב״ם לא חוזרים. מה האחרונים אומרים? מרן, אם הוא היה רואה את הראשונים, היה חוזר בהם, היה חוזר בו. אם לא הלכה למשה מסיני, איך לחזור בו? זה הוכחה שלא הלכה למשה מסיני. דברים, הוכחה חזקה שאין לה, אין לה, אין לה מי שיכול לפצח אותה. הכל פעם, אבל הדור שלנו זה דור שהוא, יש לו מונופול על התורה. והתורה לא מונופול של אף אחד. התורה היא תורת משה. ולכן, כשלומדים תורה, צריך להבין, אתה בן של התורה. התורה היא שמנחה אותנו, תורה לשון הרע, היא מורה לנו את הדרך הנכונה איך ללכת. אני אתן לכם כמה נקודות על הרב שלי, עליו השלום, שתבינו מה זה רב בישראל. נשתה רבי ניסים חמורי בטבריה, ראש המדקדקים בטבריה. הרב היה אומר לי, בני אל תבוא איתי לשום מקום, תמשיך להשתלם, עכשיו תלמד. לא הייתי הולך איתך. שתיים תשאר. כשנפטר בן שמחה מורי, אני מכיר את הבן שלו, והייתי הולך אליו הביתה, פעמים לומד איתו קצת. אז התוויישתי שם, אני לא הולך לנחם. אמרתי לו חכם, אני אבוא איתך לנחם. הוא ראית אותו. פעם אחת שבאתי, רק פעם אחת תראו מה הרווחתי. יצאנו מהבית, מתחיל לקרוא לשם יחוד, הוא קורא פתיחה של המנחה, קטורת, כן, במסך, כתורת, מוכשנים קדמוניות, הגיע לאשר שירותיך ועצר. הגענו הביתה, יורד, המקל שלו, חזק, חזק, התחיל לצעוק. מתי חכם צועק, חכם, צועק, חכם לא צועק, חכם מדבר בנחת, הוא צועק. לשם, יחוד, קודשה ויחוד שאתה בא, מה קרה? אני חשבתי, הוא היה בגיל 89, 90 כמעט. אמרתי, אולי שכח. באתי להגיד לו, חכם, בקרת הפתיחה. חשבתי ככה שאני אגיד לו. אבל הוא כבר הקדים אותי וצועק. הרי אני בא לחיים מצוות עשה מן התורה. אתה מנהל תפילין, מה אתה עושה? לא הבנתי מה זה. מסתכל עליו, אני לא מבין. מה הוא אומר? בהלכת בדרכיו. ואתם מדברים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אפשר לדבר בקדוש ברוך הוא. לדבר במידותיו. מה הוא רחום ופתר רחום, מה הוא רחום ופתר רחום, מה הוא מבקר חולים ואתה מבקר חולים, מה הוא מנחם אבלים ואתה מנחם אבלים ונועם ונכנס. הפך את החסד, סך הכל של נחום אבלים, זה חסד, מה זה? הפך אותו למצוות עשה מן התורה. כשחזרנו אותו לחכם, איך הגעת למצוות עשה מן התורה? אמרו לחכם, אנחנו מסתערים כל היום, אנחנו אומרים שאנחנו בני תורה, מקיים את התורה ואת המצוות, איזה תורה ואיזה מצוות? יום כיפור לעזיז. יום כיפור שזה יום חשוב וחמוד בתורה, בשנה, כן? לא מניחים תפילין, לא אוכלים, מבקד המזון. אז על איזה מצוות אנחנו מדברים שאנחנו מחייבים מצוות? עכשיו בא לידי מצווה, עלה בידי הרעיון, ואתם מדבקים, הלכה בדרכיו, אמרתי, זהו, זה עשיתי מהתורה, מה? לכן צעקתי, התרגשתי מרוב. ברור שמתרגש וצעק, תבינו את זה, איפה האיש הזה היה נמצא. עליו השלום, נזכור אותו, זה כמו... אדם מתרגש מאוד מאוד וגם כן מקבל מורך. איזה ירי, איזה ירי, איזה ירידת דורות. אף לא אף אלה. אבל לא משום כך אנחנו ניפול ברוחנו. אנחנו
הולכים בדרכים שלהם, בדרך אבות, וזהו. על כל פנים, הוא כתב, אנחנו, אין לנו פירוש בתלמוד, רק הרמב״ם. הרמב״ם זה האיש האחרון, הראשון והאחרון. אין עוד מלפניו ואין מלאחריו. זהו, הרמב״ם זה הסוף. הרמב״ם סילט את כל התלמוד כולו. מה שנשאר לנו, כמו שהרמב״ם כותב, שאר ימיו של אדם שיחלק את הזמן שלו בלימוד, סוף ימיו, כל החיים ישלים לחזרה על התלמוד, שלהיות רגיל להיות בתלמוד, כי התלמוד הוא המקור שלנו. עכשיו, מה שיש לנו ביד, אנחנו סומכים שזה הגרסה הנכונה והנוסחה הנכונה. אבל שנפסוק הלכה וזה, המירי כותב ביום הקרב, אני מכיר פה גדולי העולם שבקיאים בכל התלמוד, ישר והפוך, כשמגיעה ההלכה למעשה, והילאו למצוא הפתח, לא למדו הלכה. החמיר היה אומר, כל מי שלא למד את זה, מורה הוראה מובהק, אסור לו להראות. היום בדור שלנו כולם מעתיקים, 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 נהיו פוסקי הלכות. עתיק הדבק, נהיו נהיה פוסק הלכות, פוסק הדור נהיה. מה לעשות? זה הדור שלנו. ירידת דורות, מה לעשות? זה לא, אתה לא יכול להגיד לא, זו מציאות. אנחנו צריכים רק להכיר את ה... מה נכון, זהו זה. טוב, על כל פנים, ההסתכלות על התורה, ההסתכלות צריכה להיות הסתכלות ארוכת טווח, לא רק עכשיו, ארוכת טווח. תורה נמצאה לנו, משה מסיני, פרדס, מה זה פרדס? פשט, רמז, דרס, סוד. יש דרכים שהתורה נלמדת בהם. אם זה על פי הפשט, אם זה רמז, מדרש, אם זה סוד, אתה יושב מול החומש ואתה קורא בעל הטובים, אתה אומר, מה זה, הנביא? איזה? בגבטריות, בזה? מה הוא עושה? זה רמז. הוא לא אמר לך שזה הלכה למשה מסיני, זה רמז. הוא מוצא רמז. גם הלכת שלי עושה פעמים, עושה שתבות ובגבטריות, איך אתה עושה? אני חושב על זה דבר, עושה חלבון, אני צריך לצאת לחום. טוב, כדמי שיש פה איזה קשר עם בעל התורים, אני יודע. הכל פנים. יש פשט, יש רמי, יש דרש ויש סוד. כל אחד לפי עניינו. הדרש, הרב משה אלשיך עליו השלום היה דורש בצפת הרבה. רבנו ארי בעצמו היה הולך לשמוע את הדרשות שלו. רבנו ארי שהוא... רבנו ארי זה קדוש עליון. הוא הולך לשמוע את הדרשות של הרב משה אלשיך. יום אחד הלכו איתו. פרשת ויצא, אז הוא מדורש שם על כל התעלולים שעשה לבן ליעקב אבינו, והכל, בכל שנייה הוא צוחק. מה אתה צוחק? מה אתה צוחק? תראו לכם, כל מה שהוא מספר הרב משה אלשיך, הורידו את לבן בפתח הבית כנסת, אני רואה שהוא עושה, כן, חטאתי, נכון, עשיתי, נכון, נכון. הוא מודה, על כל הפירושים שהוא פירש, הלבן עושה בידוי, עושה בידוי, בידוי הרגע, פשוט לא כמו שמעו, ככה. תבינו, זה... אז... יש דרשות של דרשנים חזקים. הרי אומר על פירוש של הרמב"ן, על התורה, שהוא קורא תורת אמת. אתה רואה, רבנו בחיי כמה שהוא מכבד את הרמב"ן, וכמה דברי תורה חזקים. כשאתה קורא את הרמב״ן, זה אף לא יופי לי. בדור שלנו יש לנו כנור החיים הקדוש כמעט באותו דרך. פשט, רמז, דרס, סוד הכל. דברים מפליאים. אחרי אני אומר, הדרך של הפרדס זה דרך, אני מתפלא, אמר לך חמיר, כתוב בזה רדב"ז, שיש כלל בידינו פשט והסוד עושים כמו הפשט. אבל פשט, כי פשט מבינים, סוד לא מבינים. מה זה, מה אתה רוצה? שמעתי אותו ככה. חקרתי את הדברים, מצאתי שעוד לפני מרן בהרבה שנים, פשוט הראם, הרב אליהו המזרחי, גם הוא לא חסך ידו מלפרש את התורה בדרך דקדוקית. עיונית, משהו, מילה מילה, מה הוקשה לראשי, מה כל מילה, וזה, מי שלא מתככה, בטוח לא ידענו שהוא לומד נכון.
אתה קורא לרש"י על הפרשה, אתה שואל מה? אם אתה לא שואל, אתה לא בסדר, עכשיו תדע לך. כי השואל זה אחד מהדברים שהתורה נקנית בהם. אתם פה יש פה ישיבה שלומדים. התלמידים צריכים לדעת, לא הביישן למד ולא הקפדן מלמד. הביישן אסור לו להיות, הוא לא יכול ללמוד כי הוא מתבייש לשאול. ואחד מהדברים שהתורה נקנית בהם, שואל ומשיב. אם אתה לא שואל, אתה לא יכול להגיע לשום דבר. שאלת, נכנסת לעובי הכובע. אז זה מוסר לתלמידים, שצריכים תמיד לשאול. לא להשאיר את הרב כמו שהוא דורש וזה וזה. הרב, למה ככה, למה ככה? מה הוקשה לו, מה הוקשה לו, מה הוקשה לו? מרן, שהיה אדם גדול בענקים, כתב חיבור על כללי הגמרא, כללי ההוראה. אתה עושה, ומה אתה עושה? כן, כן, חייב. בכללים אי אפשר, הכללים הם חשובים מאוד. אתה לומד את הכללים הזו, יודע דברים, אתה שואל, אתה כבר יש לך חצי תשובה ביד. כי שאלת, אתה כבר הכנסת לעצמך ברורים איך, ואתה כבר מגיע, לאט לאט, וכסף אתה מקבל תשובה, אז זה בסדר גמור. שואל ומשיב, שומע ומוסיף. גם כן אחד מהכללים, מהקניינים של התורה. עכשיו, ראינו בגמרא, על רבי זכאי יאריך ימים 300 שנה, רבי יאריך ימים 400 שנה, מה קרה? איך? הגמרא מספרת, כן, הוא חזר לתלמיד, 300 פעמים, 400 פעמים, זכה כמניין החזרו שחזר לתלמיד, הוא זכה לחיות ולפלאות. מה פשר הדברים האלה? הביאור הוא ככה, לא הביישן למד ולא הקפדן מלמד. גם הרב אסור להיות מקפיד. שאל אותה שאלה, תחזור לו. אין לך סבלנות, תגיד לו מחר. אבל תחזור לו. אל תשאיר אותו ככה. צריך תמיד לחזור על הלימוד של התלמידים. הרב שמקפיד, אסור לו ללמד. פעם אחת ראיתי מישהו שמלמד, והוא כועס על התלמיד, הוא אומר, מה אתה כועס עליו? כל הכועס, אם חכם הוא, חכמתו מסתלקת. מי מרשה לך לכעוס? אתה עכשיו בא ללמד, נכון? אתה עושה מלאכתך חדר שלום. לא יכול, אדם לא יכול לעשות, חברים, מלאכת השם המיה. אתה בא ללמד, אסור לך לכעוס. אם אתה כועס, חכמתך מסתלקת. מה אתה עושה? אז על זה אומר, לא הביישן למד, כי אם אתה מתבייש לשאול, מה כתוב? שאינו יודע לשאול, אל פתח לו, תשאל, שאלת בסדר. ולא הקפדה מלמד, אם אתה מקפיד, אתה עלול לשכוח את התורה. עשו לך, אתה לא יכול ללמד. אם אתה מקפיד ואתה לא חוזר על הלימוד, אתה כועס עליו, נגמר. אתה לא יכול ללמד. המוסרים האלה הם מוסרים, איך אומרים, עירים. וכל אחד מבין אותם, דברים ברורים בשכל האנושי. יש לנו בדורות האחרונים כל מיני ממרות שמסתובבים באוויר של העולם, ובבני הישיבות יודעים להגיד אותם טוב. כבר חתן סופר, התחילו הרפורמים, התחילו כל הבלגן שם. אז חתן סופר קבע, חדש אסור מהתורה. בדור שלנו לוקחים את המילה חדש אסור מהתורה על כל דבר. לא משנה. החדש, אתה עושה חידוש, תכף מפה. עושה חדשות בעל מלחמות. איזה דבר זה. אין בודקים מן המזבח על מעלה. חלאס, אמר זה הרב, אמר, לא. החמיר היה אומר, שניהם לא טובים. למה? זה ביישן, זה עצלן וזה בטלן. מי שאומר אין בודקים מן המזבח על מעלה זה בטלן. הוא לא רוצה להמשיך לעיין ולבדוק, אז הוא אומר, לא בודקים. לא בודקים, בטלן. שם שקט. וזה שאומר לך חדש אסור מהתורה זה עצלן, הוא לא רוצה.
הוא לא רוצה ללמוד. זה עצלן וזה בטלן. שניהם. הדברים כל כך נכונים בהיגיון, וכשאתה לומד אתה רואה דברים אחרים לגמרי. דיברתי אתכם בהתחלה לגבי התפילין, שהזמן שלו ביום ולא בלילה, שנאמר, שמעת את החוקה הזאת למועדה מימים ימימה. היו כמה אברכים שהתחילים להגיד את הרב, אתה רואה שכמה אחרונים כותבים שאם אתה מניח תפילין, רואים שעד קצת כמה דקות אחרי השקיעה. נכון, כתבו ככה, אבל הלכה למעשה, הרמב"ם כותב שמלמדים את העם לא להניח תפילין אחרי השקיעה. יש בלקוט יוסף, שמי שלא הניח תפילין כל היום, וכבר שקעה חמה, הניח תפילין, יכול גם לברך. תלום, ברור מנה, בוחר בטלה. מה אתה אומר? הרב אומר. אתה אומר, הרב אומר, אבל הגמרא אומרת אחרת, מה לעשות? כמו שהרמב"ם אמר, הגאונים אמרו, אבל הגמרא אומרת אחרת, מה לעשות? הגמרא אומרת ברכות, מנדלת, שבמערבה, בארץ ישראל, אז במונם, כמו הימים שלנו, שהיה גוש קטיף, הלכתי שם, הייתי בישיבה של הרב, נכון בשם שלו, הוא נמצא עכשיו ביד בנימין. הרב טל, כן. כולם עם תפילינות. אתם יכולים על אופניים, עם תפילינות. זה תנאים, מוראים פה. כן, תנאים, מוראים. אז היום אני תפילין כל היום. הגמרא אומרת שהיו במערבה, בארץ ישראל, כשהיו מורידים, מתי מורידים את התפילין? בתשובת רמאי גאון מביא את הגמרא הזאת ואומר, אם מתפללים ערבית ובעוד יום, מפלגה מנחה, אפשר עדיין יום, אפשר להניח תפילין. כשמגיעים לבעל ריבועים וחבר, כמי שמיים על הארץ, שם היום מורידים את התפילין. הגמרא אומרת, היום מברכים ברכה, באמצע קריאת שמע. כמי שמיים על הארץ, ברוך אתה השם, השקט ישרנו במצוותיו וציוונו לשמור חוקיו. לשמור חוקיו, לשמור את החוק שלו, שמעת את החוקה הזאת ומעלם ימים ימימה. ימים ימים, אז זה ביום, לא בלילה. אז מברכים על זה שמניחים תפילין רק ביום. אתה אומר לי, השקר סלם סלם, להניח תפילין אחרי השקיעה, שנגמר היום, זה בחל בטלה, מה זאת אומרת? בעוד הרמב"ם אומר, מי שמניח תפילין אחרי תפילין, אחרי השקיעה, עובר בלאו, אז מה אתה רוצה? איך לאו? איך לאו? פן, שם ופן ועל, זה... למה יוצאים את העשה? פן ואז הכל לאו, כן? אל תעשה, כן? לכן, אסור לנו להניח תפילין אחרי השקיעה. אפילו שלא נניח תפילין, לא נעזור, לא נעזור, מחר תניח. אבל יש אנשים שאומרים, לא, אם אדם לא יניח יום אחד, זה לא נכון, הרמב"ם כותב שרק אם לא יניח את התפילין, כל ימי חייו. ויכול תשובה, הרמב"ם כותב ככה מפורש. מה שאומרים ככה, אתה יודע למנח תפילין, זה מדבר על מישהו, לא מניח תפילין בחיים שלו. אבל מי שניח תפילין יום אחד, יש לנו רבי ירמיה, רבי כמה תנאים שלא ניח תפילין, בגלל שהיה להם כאבי בטן ולא יכלו להניח תפילין. או שרבי דרפון היה, הניח תפילין, מתבדח כל היומה. הניח תפילין יום אחד, היה שמח כל היום, היום נחתי תפילין היום, שמחה הייתה לו. אבל כשלא הניח, הוא נקרא כפתה למנח תפילין, לא יכול להיות. דברים שהגיון, איך אמר הרמב״ם, בדברי הדעת הם, אי אפשר, לא יכול להיות שזה ככה. דברים שהם, הלא ייתכן הם, הוא צועק. לא חשוב, אני, אדם, אם אני אמשיך, אני אסתעף למקומות אחרים שאני לא, אנחנו לא נגמור הלילה. זה אי אפשר ככה. על כל פנים, את היסוד של ההלכה, צריכים לדעת, קיבלנו הלכה משה מסיני, דברי הרמב״ם, זה 400 שנה שהסכימו החכמים ומר פראז'י בתשובות שלו חזק את הקבלת הרמב״ם כהלכה למשה מסיני, הסכימו איתו כל החכמים ומרן אחר כך עושים גם כן שעושים כמו הרמב״ם אפילו כשמרן חולק, אבל היו כמו החכמים יותר מאוחר, לא, מי שעושה כמו מרן עושה, מי שעושה כמו הרמב״ם עושה.
חכם מאיר אומר, מה זה, מה זה עושה עושה? מרן גלנטי, שהיה זקן, שהיה בזמנו של מרן, בא אליו ואמר לחכם, מה אתה אומר? אתה בגט, בגט נפשי יחיא, עם שני יהודים, אנחנו רגילים אותו עם יהוד אחד, כמו הרמב״ם. אמר, אם ככה נעדתם, תפשיחו מנהג שלכם. ומרן גלנטי כותב, אנחנו עושים פה הפך השולחן ערוך, פורש. נכון שזה בכמה מקומות, לא בכל השולחן, בדיוק, אני לא מדבר על כל השולחן ערוך, אני מדבר על הרמב״ם בכלל. יש כמה דברים שלא נהגו כמו הרמב״ם, זה לא אומר. מה שלא נהגו, לא נהגו. הקבלה והמעשה, הלכה משם, זה הם עמודים גדולים ברורה, כך פסק הרמב״ם בעצמו. מעשה זה, זה המנהג, מה שנהגו. והקבלה, מה שקיבלו, כל אחד מה שקיבל, איש מפי איש. הדברים האלה הם חזקים. הנה הרמב״ם בעצמו. כמה ביטל דעתו, בעניין של היובל, יש גמרא בעמוד הזרה, גמרא בערכים, הגאונים הלכו על פי הגמרא בערכים, ויצא להם חשבון של היובל בזמן מסוים. אחר כך הרמב״ם נראה לו בגמרא בעמוד הזרה משהו, חשבון אחר. אמנם הוא עוד לא הכריע, אני עדיין לא הכרעתי, אבל מה, הגאונים מעידים שככה נהגו, ככה מנהג, ולכן הקבלה והמעשה עמודים גדולים בהוראה. לא שהוא כובב את, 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 את ראשו לפני רבי הגאון, אלא שהוא קיבל, הקבלה והמעשה עמודים גדולים בהוראה. אנחנו לא נחלוק על, על עמודי ההוראה. לכן קיבל את הדברים האלה, הדברים האלה הם הגאונים. הרב, יש על הרב יש ל-2000 פירושים, זאת אומרת, כמו מי אין לפסוק, יש רמב"ם, יש כסף, מי יש לחם, מי יש לאור שמח, איזה נעזל, הרב קפח, זה אומר שהכתבים שלי, גם פוסקים כמו הרמב"ם, כמו איזה רמב"ם. איזה רמב"ם? יש לנו רמב"ם של מה שהוציאו עכשיו. מה שהוציאו עכשיו, מה, מגן אברהם על איזה רמב"ם, זה הרמב"ם. נכון. אז איך אני, יש מלא פרשים על הרמב"ם. זו מלאכת שמיים של כל חכמי הדורות במשך כל הדורות. אתה רואה, מביאים ראיות מכאן ומכאן. ותראה כמה וכמה דוגמאות וכמה מקורות, זה דברים שהם נלמדים במשך הזמן. לכן, זו מלאכת שמיים שיש לחכמים במשך הדורות. מה הם עושים? שהמתחש בא ותריץ לאחול כאילו יותר, אם יש... בוודאי, צריך ללמוד את כולם, מה אמרו כל הפוסקים. אצלנו בכולל לומדים, בית יוסף, והכרעה אותו בית יוסף, איך הוא מכריע, ולומדים את זה. ואתה רואה באיזה גילויים נפלאים אתה רואה אותם. איך מרן מדייק, אתה חושב בבית יוסף זה חן כתב, חן כתב, זה לא חן כתב, חן כתב. תלמד, תלמד מה הוא אומר, לא חן כתב. אנשים חושבים שהולך, תתרגלו בעתקות ומעתיקים ומעתיקים, אז נראה להם שהם לא לומדים, הם לא לומדים להם, כשאתה לומד, אתה מבין מילה שאומר, הגמרא אומרת אינה מי ואינה מי, אינה מי זה אינה מי, דוחה את הראשונות, ואינה מי זה מוסיף, ומוסיף, אותו דבר. אנשים לא שמים לב ללמוד בעיון, העיון זה היסוד של הלימוד. לא הבנה נכונה, עיון, אתה שם עין על כל אות, על כל מילה, אין מילה מיותרת ואין אות מיותרת. זה נקרא עיון, כשאתה לומד בעיון אתה מבין את הדברים, אין לך שום ספק. לומדים את הגמרא, את כל העיון, בגמרא טוב טוב טוב, לפני שהולכים לראשונים. כן. כל כשאדם ילמד בעצמו, אם נדבק בעצמו, אחר כך יתפוס ל... בדיוק, כן, כן. ואחר כך אתה רואה מה רבותינו, איך הם למדו, אתה כבר לומד מהלימוד שלהם, איך ללמוד נצוא נכון. ברור, כשיש לך רב שמדריך אותך, אז אתה ודאי מחכים עוד יותר, כן, מחכים את רבו, אתה לומד במספרים של הרב, אתה מגיע יותר ויותר, לא. חכו פנים לא רחוקה היא, ולא רחוקה היא, בפיך אורבן לא יכול לעשות אותו, בפיך תלמד, בלבך תהיה ירא שמיים אמיתי, וזהו, התורה היא נקנית לך, זה מה שכתוב במדרש, מה שאמרתי לכם מההתחלה שחפשת ומצאתי, ככה אומר, איך, אחד אומר לי, איך אמרו לך ככה? זה מדרש ארוך, שאדם שיש לו ירד שמיים ויש לו אמונה ויש לו, והוא עמל בתורה בלי הפסקה,
זה דברים צועקים, כן. על כל פנים, אני חושב שלהיום אנחנו נעצור כאן ונמשיך בהזדמנות אחרת עם רצה השם. השם יעזור לכם, אתן לכם. אתן לכם אולי איזה רמז קל, כמו שאתם, אני רואה שאתם שמחים ברמזים האלה, אני אגיד לכם מילה אחת. משה רבנו יקע בסלע פעמיים, אחד שאל אותי, למה פעמיים, למה לא שלוש, למה לא ארבע, למה לא חמש, למה לא אחד, למה פעמיים? התורה מדגישה, יקע מתיר פעמיים, ויצאו מים רבים, בתשת עדה ועירם. יש כמה קושיות על הפסוק הזה, למה פעמיים, וגם כן, מה, הסלע יכול להוציא מים הרבה? כל דבר יש בו ארבע יסודות, יש בו המים עפר. כמה יכול בסלע להיות מים? כמה טיפות? יצאו מים רבים, איך ייתכן? מה, התורה משקרת? התורה לא משקרת, אתה אומר את האמת. יצאו מים רבים, אז מה, אז מה, מה, אז היה בו משהו. אם אתה תבטל את כל היסודות, אולי כן, אבל ארבע יסודות נמצאים בכל דבר. אז איך, מה קרה פה? שרבנו ביטל את כל ארבעה יסודות של הסלע. איך? פעמיים. תכתבו מילה סלע, סמך, למד, עין. סלע מפה מצד ימין, וקדן מצד שמאל. משה רבנו יקע פעמיים, פעם אחת מפה הוריד את הסלע, פעם אחת הוריד את הקדן, נשאר בהם שמה מם יוד, ממי. לא הביא להם, יצאו מים רבים, קחו כל מה שתרצו, יש לכם מים הרבה. תראו, ועכשיו, על הדרך הזאת, בואו נראה מה עשו המלאכים לאדם הראשון כשהיה בגן עדן. כתוב כבר בסנהדרין, שאדם הראשון יושב, בגן עדן יושב, היו צולים לו בשר ומסננים לו יין. צולים לו בשר, כבר שואל, מה בשר? אדם הראשון היה אסור לאכול בשר. הוא אמר, לא, לא, זה בשר מן השמיים, זה לא של בעלי חיים. טוב, לא בעלי חיים, בסדר. אבל יין, יין זה גפן, גפן היה עץ הדעת, איך ייתכן, מה? אמרו לנזיר לסחור סחור, לקרמה, לתקרב, ופתאום, ככה, תן לו יין, מה? ומה זה מסננים לו יין? מה יש פה לסנן? הכל היה טוב מאוד, לא? מה יש לסנן? ועץ הדעת טוב ורע, גם זה וגם זה. צריך לסנן את הרע מהטוב. המלאכים ידעו איך לסנן. יפה. איך סננו? אני לא יודע, אני לא מלאך ואני לא מקובל, אבל אני יכול להראות לכם בעיניים, תראו איך שהם סננו. על הדרך שאמרתי לכם סלע, עכשיו תראו את זה. יין, איך כותבים יין? יוד, יוד, נון. מה יש בתוך הלב של האותיות? וו, וו, וו. שלוש ובים, כמעט רואה חי. אז לקחו את ה... הוציאו לו את החי, נתנו לו. והיותר זרקו. המלאכים סננו יין. יש לסנן את ה... הוציאו את החי. איזה... אתה רואה את זה ואתה מתפלא. אבל הנה זה ככה, ככה, זה התורה הקדושה. היא מתבארת. בדרך פשט, בדרך רמז, בדרך דרש, בדרך סוד. אבל איך הסוד בדיוק, אני לא יודע, אבל אתה רואה בעין, הנה, העיון הוא השורש, אין עדיין מה שעיניו רואות. צריך לראות את המילים, לראות את האותיות. והאותיות והמילים הם גדולים. כולכם מכירים את ה... על איזה בור אדם מחייב? אדם שעשה תשעה טפחים או מי שעשה את העשירי? עשיתי תשעה טפחים. ונפל שם משור החמור ומת, בעל הבור ישלם. וזה בעל הבור ישלם, הגרא אומר, כן. כתוב בר, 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 כפתח איש בר, איש בר. כשבא לשלם, התורה כותבת בעל הבור, בור שלם, עם בב. אז זאת אומרת, מי שעשה את הבור שלם, דהיינו עשה את הטפח העשירי, הוא משלם. שימו לב, אתם רואים שהאותיות הם צועקים. צועקים אליהם מן האדמה, אין פה לברוח. כשאתה בא להגיד מי ישלם, שעה לשלם, בעל הבור ישלם. מי שעשה את הבור שלם, אז הוא ישלם. השלם ישלם. השלם ישלם. ברוך הבא לעולם, אמן ואמן.
רבי חנדה ואין אך השם ורצה ונחנו את ישראל ורמר בזמן שנאמר על מה חפש את מרצית בו יגדיל תורה ויאדיר אמן אמן